בוקר טוב לכולם, 7 בערב, 17 ליולי 2025, זמן רץ, זמן אב. מי שלא מכיר אותי, לנה, מדריכה קלינית, מלמדת רופאים וקוסמטיקאיות לעבוד עם הטכנולוגיות, והיום אני רוצה לדבר האם כדאי להשקיע במכשיר חדש לקליניקה, האם כמה מכשירים צריך לקליניקה, מתי כן כדאי להשקיע ומתי לא. אז היום אנחנו נדבר על זה. אם יש לכם שאלות אני אשמח שתשאלו, אשמח לענות, ובואו נתחיל. אז מכשיר חדש לקליניקה, כמה מכשירים צריך ומתי מומלץ לרכוש מכשיר חדש. בדרך כלל לקליניקה אני ממליצה מספר מכשירים, לפחות 3-4 מכשירים. איזה מכשירים? בדרך כלל מכשיר ראשון זה מכשיר העיקרי, מכשיר שעושה ונותן מענה לרוב הלקוחות, או נותן מענה הבסיסי ללקוחות שלכם. לדוגמה, אם לקוחות שלכם בנות 30, אז מומלץ לעבוד עם טכנולוגיה נגד גלי רדיו, טכנולוגיה שגורמת למיצוק וחידוש האור. אם רוב הלקוחות שלכם אם רוב הלקוחות זה בנות 50, בנות 60, אז אולי במקרה כזה מומלץ לעבוד עם הטכנולוגיה מיקרונידלינג RF או פרקשנל RF. אז מכשיר הראשון זה מכשיר העיקרי, מכשיר שנותן מענה רציני וגדול ורחב לרוב הלקוחות. מכשיר שני אמור להיות מכשיר תומך, מכשיר שנותן תוספת למכשיר הבסיסי. לדוגמה, אתם עובדים עם טכנולוגיית גלי רדיו למיצוק האור, ורוב המטופלים מקבלים את התוצאה עם גלי רדיו. אבל יש מטופלים עם צלקות, או מטופלים עם מצב מתקדם יותר, או עם הקמטים במצב יותר מתקדם. אז במקרה כזה חשוב לחשוב על טכנולוגיה מיקרונידלינג RF, פרקשנל RF, טכנולוגיה מיקרונידלינג רגילה. אז מכשיר השני זה מכשיר התומך. מי שהצטרף עכשיו, היום אני מדברת נותנת ייעוץ על כמה מכשירים אני ממליצה לקליניקה, ומתי מומלץ לקנות מכשיר ומתי כדאי ושווה לחכות. אז אמרנו לקליניקה 3-4 מכשירים. מכשיר ראשון זה מכשיר הבסיסי, מכשיר העיקרי. מכשיר השני זה מכשיר תומך במכשיר הראשון החשוב. מכשיר השלישי, לכל קליניקה אני ממליצה על טכנולוגיה של החדרות חומרים פעילים פנימה. זה יכול להיות אלקטרופורציה, וזו ההמלצה העיקרית שלי, וזה יכול להיות טכנולוגיה אולטרסאונד או אולטרסוניק. אז מכשיר להחדרת חומרים פעילים. לא משנה איזה טכנולוגיות יש לכם בקליניקה, לא משנה איזה טיפולים אתם עושים ובאיזה טכנולוגיה, הטכנולוגיה של החדרת חומרים פעילים תמיד תשתלב עם כל הטיפולים בקליניקה. אז טכנולוגיה השלישית זה החדרת חומרים פעילים. זה גם יהיה תומך בכל הטכנולוגיות שדיברתי קודם. אם יש לכם שאלות על טכנולוגיות, טכנולוגיות שאתם שוקלות עכשיו להכניס או לא להכניס לקליניקה, אז זה הזמן לכתוב. ומכשיר הרביעי, עם כוכבית, אם צריך, זה מכשיר שהוא תומך, מכשיר שהוא ייתן גם כזה, הוא פחות נותן תוצאות, זה יותר אווירה, זה יותר גימיק, זה יותר כיף של הטיפול. זה יכול להיות מכשיר כמו טכנולוגיית פוטותרפיה, זה יכול להיות כל מיני מכשירים של עיסוי ברגליים אפילו. זאת אומרת טכנולוגיות שתומכות, טכנולוגיות גימיק, טכנולוגיות שנותנות אווירה. אז לסיכום, אני ממליצה בקליניקה לפחות 3-4 מכשירים. אמרנו, טכנולוגיה ראשונה בסיסית נותנת מענה לרוב הלקוחות. שנייה תומכת בראשונה ונותנת מענה למקרים יותר מסובכים, או כדי להרחיב את המענה ללקוחות, המסה העיקרית של הלקוחות שלכם. טכנולוגיה שלישית, חובה, זה טכנולוגיה להחדרת חומרים פעילים, וטכנולוגיה רביעית זה גימיק, זה תוספת, זה אווירה יותר.
מתי כן להשקיע בטכנולוגיה? מתי אני ממליצה כן לקנות מכשיר? קודם כל, מתקשרים אליי הרבה ואומרים, לנה, נמאס לי עם אותו מכשיר, אני רוצה משהו חדש. אני רוצה להתחדש, אנחנו כולם נשים, רוב נשים, ואנחנו רוצים תמיד חולצה חדשה, איזשהו תכשיט חדש, משהו חדש. אז גם עם טכנולוגיה אנחנו תמיד מחפשים איזשהו אתגר חדש. לא תמיד כדאי לבזבז כסף ולקנות מכשיר חדש. אז מתי כן? קודם כל, מתי שיש צורך אמיתי? איך אני יכולה לדעת שבאמת יש צורך אמיתי? אז אם לקוחות שואלים על טכנולוגיה, ואז שמעתם מכמה טכנולוגיות, האם את מכניסה מכשיר חדש, נגיד, האם את קונה טכנולוגיה נגיד, הצרת היקפים, או טכנולוגיה לחיזוק סביב השערה, או אם יש לך משהו לטיפול לא יודעת, בידיים, לדוגמה, או בצלולית. זאת אומרת, איזושהי טכנולוגיה שלקוחות מחפשים. זאת אומרת, טכנולוגיה שאם תכניסו אותה לקליניקה, אז כבר יש לכם ביקוש. אז לא לקנות מכשיר שכולם קונים. לא לקנות מכשיר שאתם רואים אותו המון באינסטגרם ובפרסומות. לא, זה לא תמיד נכון לקליניקה שלכם. אז לקנות מכשיר שלקוחות שלכם מבקשים ושואלים עליו, ואז ככה אתם תדעו שההשקעה היא באמת נכונה. 2. שיש לקנות טכנולוגיה רק שיש הבנה עמוקה במה שאתן קונות. הבנה עמוקה, זאת אומרת, אתן מבינות איזה טכנולוגיה, לאיזה צורך, מה מכשיר עושה, מה מכשיר לא עושה, זה גם חשוב לדעת. אז בכל מקרים כאלה, באמת, אם אתן מבינות מה אתן קונות, באמת, תכניסו את זה לקליניקה. 3. מכשיר שמרחיב לך את קהל יד, זאת אומרת, מכשיר שיכול להביא אנשים אחרים, אנשים חדשים. סליחה. במקרה כזה, כן כדאי להכניס טכנולוגיה חדשה. 4. כשאתם עשיתם בדיקת ROI, השקעה מול החזר, זאת אומרת, אתם מבינות על מה אתם משלמות כסף, תוך כמה זמן אתם תקבלו את ההחזר. כי מחיר של המכשיר יכול להיות 40,000 שקל, לא הרבה. בתחום של מכשירים אסתטיים זה באמת לא הרבה, אבל אם טיפול במכשיר הזה זול, המחיר למטופל זול, או אין לכם מספיק מטופלים, ייקח לכם שנים להחזיר את המכשיר. אז תראו ותבדקו שמכשיר שאתם קונות, ההחזר שלו ייקח חצי שנה עד שנה, זה בדרך כלל התקופה מקובלת להחזר מכשיר. אם זה לוקח 3 שנים, הייתי ממליצה לחשוב פעמיים האם אתם צריכות להיכנס לדבר כזה. מתי לא לקנות מכשיר, מתי לא לקנות, וזה בדרך כלל, מזה מתחיל הייעוץ שלי, שאני נותנת ייעוץ לקליניקות ברכישת מכשיר. בדרך כלל אני אומרת מתי לא, ובדרך כלל אני מסבירה למה לא. אז מתי לא? כשעדיין לא שילמתם או לא החזרתם את התשלומים על מכשיר שקניתם קודם, שעדיין יש לכם חובות, לא לקנות מכשיר חדש, באמת, כי זה יכול להפיל את העסק ויכול לעשות לכם שוב, להכניס אתכם לבור כלכלי מאוד מאוד רציני, שיהיה מאוד קשה לצאת משם. כשאין לכם זמן ללמוד, כשאין לכם זמן לשלב אותו, כשאתן לא מבינות מה בדיוק אתן קונות. לא לקנות מכשיר שכולם קונים, דיברתי על זה כבר ואמרתי, לא לקנות מכשיר שיש אצל קולגה כזו או אצל מישהי מאינסטגרם, לא, זה מכשיר שלא תמיד מתאים לכם לקליניקה.
אפשר לקנות מכשיר כזה אחרי שעשיתם בדיקה ואתן מבינות שהמכשיר הזה באמת ייתן לכם עוד הכנסת מטופלים חדשים, או תרחיב את הטיפולים שאתם עושים כרגע למטופלים. במקרה כזה כן להשקיע וכן לקנות. אם אתם לא רואים את זה, אם זה איזשהו גימיק ואם זה משהו שכולם מדברים עליו, לחשוב פעמיים אם אתם רוצות להיכנס לזה. דבר נוסף, כשאין התאמה, לא לקנות, כשאין התאמה בין טכנולוגיות שיש לכם בקליניקה וטכנולוגיה שאתם קונות. לדוגמה, הקליניקה שלכם כרגע מטפלת, לא יודעת, ברוב המטופלים זה אנשים עם קמטים וקמטוטים, צלקות, ורוב הטיפולים שאתם נותנים זה טיפולים של אנטי-אייג'ינג. ועכשיו אתם הכנסתם מכשיר חדש, מכשיר לצלולית. אין בעיה, הכנסתם מכשיר חדש, אתם צריכות להבין שטכנולוגיה חדשה, איזשהו סוג טיפול חדש, זה לא רק השקעה, זה לא רק השקעה בכסף, זה גם השקעה בזמן שלכם, כי זה תחום חדש. אתם צריכות ללמוד את זה כמו שצריך, ואתם צריכים להשקיע בלשווק את המכשיר ללקוחות הקיימים, ללקוחות החדשים שלכם. זאת אומרת, זה השקעה מאוד מאוד גדולה ורצינית. בזמן שאתם מכניסים עוד איזושהי נישה חדשה שהיא לא קיימת בקליניקה שלכם, אתם צריכים להבין שזה לא רק השקעה בזמן, זה השקעה בדברים נוספים. אני תמיד ממליצה, לפני שאתם משקיעים בטכנולוגיה חדשה, תעשו בדיקת הבית, בדק בית, ותראו שטכנולוגיות שיש לכם בקליניקה, שאתם יודעים לעבוד איתה, שאתם מוציאים מקסימום מאותו מכשיר. כי בכל טכנולוגיה בדרך כלל ניתן לתת מענה להרבה אינדיקציות. ורוב הקוסמטיקאיות שאני פוגשת עם טכנולוגיות שעובדות בקליניקה, אני רואה ומגלה שבאיזושהי טכנולוגיה אחת משתמשים לאיזושהי אינדיקציה אחת, וזה לא נכון. תמיד תסתכלו איך להרחיב את הקיים. כי ברוב המקרים, באמת, ברוב המקרים שאני רואה בקליניקות, לא יודעים להשתמש עד הסוף, להוציא מקסימום מהמכשיר הקיים, ואז מכניסים עוד טכנולוגיה ועוד טכנולוגיה, ואז מה שקורה, אתם כל הזמן משלמים לחברות המשווקות, אתם לא משקיעים באמת במה שיש לכם מבחינת הזמן ומבחינת הלמידה והתייחסות, ואתם באמת מתפזרים בין הטכנולוגיות, ואז זה לא עובד וזה לא יודעים להשתמש, וזה לא כזה מביא תוצאות, ואתם מביאים מכשיר חדש. אז לפני שקונים טכנולוגיה חדשה, תעשו את הבדיקה, תתייעצו ותראו שאתם באמת מוציאים מקסימום ממה שיש לכם לפני שאתם קונות טכנולוגיה חדשה. אם יש לכם שאלות, זה הזמן לשאול. עד שאתם רושמות את השאלות שלכם, אני מזכירה שעוד מעט נפתח קורס חדש, מדריך מלא על טכנולוגיות. שם אני מדברת על 12 טכנולוגיות. אני לא הולכת להיכנס לעומק של כל הטכנולוגיה. אני לא הולכת להסביר לעומק איך כל טכנולוגיה עובדת, ממש בגדול. נגיד טכנולוגיית גלי רדיו, מנגנון פעולה, איך היא עובדת, מה היא עושה, במה אני יכולה, לאיזה אינדיקציות אני יכולה לטפל, על כל טכנולוגיה, באיזה שלב מומלץ להכניס אותה לקליניקה, ועל כל טכנולוגיה איך לשלב. אז זה 3 מפגשים של 2 שעות וקצת כל אחד, ושם אתם תצאו עם ידע מלא על עולם הטכנולוגיות. זה ידע מאוד מאוד רחב, לא עמוק. אם תרצו, אפשר גם, אתם תוכלו ללמוד אחר כך ועל כל טכנולוגיה להיכנס לעומק, אבל מטרה של הקורס הזה לא להיכנס לעומק, לא לחפור. המטרה של הקורס הזה לתת לכם ידע רחב על כל טכנולוגיה, מה היא עושה ומה היא לא עושה,
איך אפשר לשלב אותה בקליניקה. אז אם זה מעניין, תרשמו לי, אני אשמח לרשום לכם פרטים, ובאמת אני אשמח ללמד אתכם. אז אם יש לכם שאלות, תשאלו. רגע, אני אעבור על כל השאלות. רגע. אלנה, מה שלומך? בתיה, הכל בסדר, תודה רבה. שלחתי לך שאלה יחסות דחופה על המכשיר שקניתי לקליניקה, אשמח שתעני על זה, חשוב לי. כנראה פספסתי, בתיה, תשלחי לי עוד פעם בוואטסאפ, אני אענה לך כמובן. אשמח ממש. איפה? הקורס על טכנולוגיות זה קורס בזום, אני מעבירה את רוב הקורסים בזום, אתם מקבלים גם הקלטה ויש שם בונוס. הבונוס שאתם מקבלים, כל מי שרוכש את קורס הזה, בונוס של ייעוץ בזום של יועץ עסקי שלי, הבחור מדהים, ושם אתם תוכלו גם לשאול אותו שאלות שקשורות להשקעה בטכנולוגיה, מתי כדאי, איך בודקים שההשקעה שאתם עושים היא כן נכונה, ומתי ההשקעה הזאת מיותרת. אז זה בונוס לקורס שאתם מקבלים אותו חינם, ייעוץ עם יועץ עסקי שלי. בתיה, אני אשלח לך גם פרטים. בפתיחת הקליניקה, איזה מכשיר הכי חשוב? דיברתי על זה לפני כמה ימים. המכשירים שאני ממליצה, שוב, את יכולה להיכנס, אני חושבת ביום ראשון עשיתי על זה לייב, תיכנסי ותסתכלי. עכשיו בכמה מילים. בפתיחת קליניקה אני ממליצה על 3 טכנולוגיות, ואפשר כל ההשקעה של 3 הטכנולוגיות יכולה להיות לא יותר מ-10,000 שקל. חשוב בתור התחלה מכשיר של תדר גבוה, מכשיר של מזופן, מיקרונידלינג ואלקטרופורציה או אולטרסוניק. 3 המכשירים שאני ממליצה בתחילת של כל הקליניקה לכל קוסמטיקאית. כי גם בין במכשירים האלה אתם יכולות להשתמש בטיפולי פנים, איך להגיד את זה, לעשות את הטיפול יותר רציני, ואתם יכולים גם לשלב בין הטכנולוגיות עצמם. ועם אותם טכנולוגיות אתם תוכלו לתת מענה לטיפול בפיגמנטציה, לטיפול במיצוק האור, טיפול בצלקות, בין הכבוביות, חיזוק סביב השערה. זאת אומרת, עם 3 הטכנולוגיות די בסיסיות ניתן לטפל בהרבה אינדיקציות, וזו המלצה שלי. אוקיי. ומקווה אוקיי, בתיה, אני אסתכל, תשלחי לי בוואטסאפ, אני אענה לך. אז תשמרו על עצמכם, וניפגש ביום ראשון גם ב7.